אז אני מתחילה הקלטה, ואנחנו במפגש 33, עגול. ראית איך סידרתי לך מספר נחמדי, הכי, כן. הכי, הכי קל של לזכור, 33, לגמרי. ויש לנו את רינת המהממת, המקסימה, הנפלאה, שתמיד שם בשבילנו, לכל שאלה, לכל דבר, הכי אמפתית נראה לי בכל ה... בכל ה... אני לא מכירה בן אדם אמפתי יותר ממנה במשאבי אנוש, לא פגשתי בחיים, והיא מאוד אוהבת את הקהילה שלנו מאז שקמנו, היא ממש ממש משתתפת, וגם מצאתי לה להעביר, והיא בשמחה אמרה בטח שכן, אז אנחנו פה לשמוע אותך, רינת, בבקשה. איזה כיף לי, תודה רבה. טניה, את מהממת קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות הזו, ותודה על הקהילה. טוב, אז שלום לכולם. אז אני אשתף אתכם מצגת ונראה לי שנצא לדרך. יאללה, בואו נראה. רק תגידו לי שרואים. רואים בסדר גמור. אז באמת התכנסנו כאן כדי לדבר על מיתוג המועמד כשגריר עבור המעסיק, או בעצם מול HR Meets Marketing. כמו שאתם רואים פה בתמונה, זה בטח סיטואציה שבאיזושהי צורה קרתה לכולכם, או לפחות לרובכם מתישהו בחיים. באתם לרעיון עבודה, בסופו של דבר הרגשתם שאתם לא יודעים שום דבר על החברה הזו, או שהלכתם קורות חיים, ראיתם הודעה שלמה ומפורטת, אבל אמרתם, אני עדיין לא יודע שום דבר על החברה הזו. אז בדיוק בסיטואציות מהסוג הזה אנחנו הולכים לגעת בהרצאה הזו, וכאן אנחנו נדבר, נתמקד באמת בנקודת מבט של המעסיק, ומה הוא יכול לעשות אחרת בכל התהליך הזה של גיוס עובדים כדי באמת למתג את עצמו, אבל גם מה אנחנו, כשאנחנו מתמיינים כמועמדים בעצם, יכולים לעשות כדי ללמוד יותר עם המקום הזה, באמת מתאים להיות הבית הבא שלנו. אז לפני שככה נצלול לזה, אז קצת על עצמי, למרות שאת רובכם אני באמת מכירה, אבל בכל זאת. אז נעים להכיר את כולם, רינת שוורצמן, אני יועצת קריירה במרכז לפיתוח קריירה, בקריירה האקדמית אונו. במרכז שלנו אנחנו בעצם כאן בשביל לעזור לכל הסטודנטים והבוגרים בנושאים של שדרוג קורות חיים, הכנה לרעיונות עבודה, ייעוץ וליווי והכוונה אישית, ממש פשוט באופן כללי להכין אותם לשוק העבודה בצורה הכי טובה שאפשר. אני בוגרת תואר שני בפסיכולוגיה תעסוקתית ותואר ראשון במדעי התנהגות בהתמחות בניהול משאבי אנוש, וברקע שלי בעלת ניסיון בכל מיני תתי תחומים כאלה של משאבי אנוש, אם זה בגיוס, מיון ואבחון, וגם מחקר ופיתוח של כלי מיון, זאת אומרת פיתוח של כלי מיון חדשים, ביצוע התאמות בכלי מיון קיימים, ובאמת חקר של לראות מה עובד טוב ומה פחות. ובנימה קצת יותר אישית, אני בת 29, מקריית אונו, כיף להיות קלה במקור אני מקריה אחרת מהצפון ונשואה לקובי שהצטרף אלינו קצת יותר מאוחר. זהו עד כאן. אז נראה לי שנתחיל עם הסרטון החמוד הזה. רק תסמנו לי ששומעים את זה. רגע. אהלן גיורא, ברוך הבא ל-i4i. באמת שמחים שבאת. משאבי אנוש מאוד התלהבו ממך. וואלה, תודה. כן, רק יש עוד עניין קטן לפני, שזה שאלון אישי שאני אוהב לעשות פה לחברה החדשים, להכיר יותר לעומק. אין בעיה. אז נשאל אותך כמה שאלות קצרות, תענה ככה לוס, חופשי, מה שאתה רוצה, שם, גיורא זינגר אמרנו. גיל 20 ו... 34. אוקיי, זה לאמרו לי, בסדר. בלי חשב, כמה כאלה נכנסים בהיפופוטם? 4,000. מצחיק, לא באמת, נו כמה? אין נכון לא נכון פה גיורא, זה יותר להכיר את הבן אדם. את הסיפור של כיפה אדומה כולם מכירים, אתה מכיר בטח. ברור, אתה יכול לספר לי את הסיפור? כן, מדובר בלי להשתמש בפה? מה? יצירתי. זאב. בית. אוזניים. שומע? זה הצייד מגיע. טורפת סבתא. תשמע, אני מרגיש שאנחנו כבר מכירים הרבה יותר טוב ככה. מה זה שייך כל ה... אצלנו אומרים שזה לא הטכנולוגיה עושה את האנשים, זה האנשים עושים את מרוויחים את הכסף.
תגיד, מבחינת לוחות זמנים, יש לך פניות לעבוד עד מאוחר? כן, בטח. רק פעם או פעמיים בשבוע בערך אני צריך לצאת להופעות. אתה זמר? לא, אני עושה סטנדאפ. סטנדאפ? כן, אני יודע שלא רואים עליו. אל תגיד לי שאתה מכיר את יוחאי. בטח, ברור. יוחאי ספונדר? ברור, מאיפה אתה מכיר אותו? סטנדאפיסט מספר אחד בארץ אולי? אה, וואלה, כן. הוא עשה אצלנו הרבה חברה 3 שנים ברציפות, בן אדם קרוע, קורע. תן קטע מההופעה. של יוחאי? לא, שלך. כמה מתכנתים צריך כדי להחליף נורה? אפס, זה בעיית חומרה. זה גדול. יאללה, נצא להכיר את החבר'ה? בשמחה. אני לא מאמין שאתה מכיר את יוחאי. ברור, חברים טובים. רק כשאנחנו יוצאים, אתה יכול לסגור את הדלת או לא לסגור. איך אני מכיר אותך לעומק. תשמע, כן. אז אולי זו נראית באמת גרסה מאוד קיצונית של רעיון עבודה, אבל למי שלא נתקל בזה, חלק מהדברים האלה זה שאלות שמראיינים אמיתיים, שואלים לפעמים איך תמדוד כמה דיסקיות ייכנסו בקרנף וכל השטויות האלה שראינו פה עכשיו. וזה הרבה פעמים באמת בא מהמקום הזה של בואו נבחן את היצירתיות של הבן אדם הזה, כי אנחנו צריכים יצירתיות לתפקיד הזה. אבל אין פה הרבה מחשבה של איך זה נראה בעיני המועמד, השאלות המגוחכות האלה שהוא יוצא ואומר, מה זה קשור לתפקיד שאני מתמיין אליו עכשיו? ובדיוק בנושא הזה אנחנו הולכים לגעת עכשיו. אתמול יצא לי להיפגש עם סטודנטית שאני מלווה בקריה, שהיא ממש מסיימת עכשיו את התואר הראשון שלה, את התואר השני, סליחה, ויד עכשיו עבדה באיזו משרת סטודנט כללית כזו, ועכשיו היא בעצם הולכת פעם ראשונה לחפש כזה עבודה של מבוגרים, מה שנקרא. ודיברנו על קורות חיים ועל איך לחפש עבודה ואיזה תפקידים, ואחרי שדיברנו על כל זה היא שאלה אותי איך אני בעצם יודעת איזה ארגון מתאים לי, כאילו אני הולכת לרעיונות ואיך אני יודעת איזה מהמקומות האלה באמת יתאים למה שאני מחפשת. וזו שאלה מאוד מאוד טובה שלצערי עדיין הרבה מעסיקים לא מקדישים להרבה מחשבה. יש המון מחשבה לצד הזה של איך נדע שהמועמד הזה מתאים לצרכים שלנו, שזה כמובן חשוב ולגיטימי, אבל אין פה הרבה מחשבה על הצד השני שעומד לפנינו. ובאמת בשוק המועמדים הנוכחי, כמו שאנחנו רואים פה, כן יש עלייה בחשיבות של מיתוג מעסיק. זאת אומרת, יותר ויותר ארגונים מבינים שהם כן צריכים להשקיע כדי להגיע למועמדים הכי טובים. כן צריכים לעשות גם בעצמם רושם על המועמדים שלהם. יש הרבה פעמים איזושהי תפיסה כזו שזה מסוג הדברים ששמורים רק לחברות הייטק, שיש להם תקציב לעשות מיתוג מעסיק ולהשקיע ולהשקיע ברווחה ובפעילויות כאלה ואחרות לעובדים. אבל זה ממש לא ככה, כי מיתוג מעסיק אנחנו יכולים לעשות גם בצורה הכי זולה, אולי אפילו חינמית שיש, ותכף ממש נדבר על איך עושים את זה בפועל. אז קצת על מה זה בדיוק מיתוג מעסיק ואיך זה שונה ממיתוג עסק. בתכלס התחומים האלה הם לא כל כך שונים אחד מהשני. כמו במיתוג של עסק, גם במיתוג מעסיק אנחנו שמים הרבה דגש על הצרכים של הלקוח שלנו, רק שכאן הלקוח הוא לא איזשהו צרכן שקונה מאיתנו את המוצר, את המותג שלנו, אלא למעשה זה העובדים שלנו, העובדים הקיימים והעובדים הפוטנציאליים שעוד יבואו בהמשך. והמטרה שלנו היא לתחזק איזושהי הצעת ערך שלנו כמעסיק עבור הלקוחות האלה, עבור כל העובדים והמועמדים שלנו. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? באמצעות תקשורת פנימית וחיצונית. מה זה בעצם אומר? תקשורת פנימית, אלא כל הדברים שאנחנו עושים בתוך הארגון שלנו, כלפי העובדים שכבר נמצאים כאן. אם זה כל מיני תחרויות בין העובדים, אם זה פעילויות של רווחה, אם זה רעיונות עם העובדים כדי להבין מהם מה הערך שלנו כמעסיק, מה אתם אוהבים בעבודה כאן, מה הייתם משפרים, מי העובד האידיאלי לדעתכם שצריך להיות חלק מהצוות הזה. אם זה לשתף ברשתות שלנו, נגיד בדף פייסבוק של העסק שלנו, כל מיני סיפורי הצלחה של העובדים, סיפורים אישיים, משהו שמכניס קצת יותר תת אישי לעסק שלנו בעצם. זה מה שנקרא תקשורת פנימית, זה רק כמה דוגמאות. ותקשורת חיצונית זה כמו שאנחנו מכירים, כל מיני לוחות דרושים, חברות השמה, בעצם כל הדרכים שלנו לגייס עובדים, הדרך שבה אנחנו פונים לשוק החיצוני, ללקוחות שעדיין לא נמנים טכנית כחלק מהלקוחות שלנו, ללקוחות הפוטנציאליים, אבל בניגוד למיתוג של עסק, כאן אנחנו בעיקר רוצים לשים דגש על התקשורת הפנימית, יותר מהחיצונית. זאת אומרת, על העובדים שכבר נמצאים אצלנו. ממש לשמר איזושהי חוויית עובד חיובית שגם תשקף את הערך שאנחנו נותנים להם כמעסיק. למה? כי בסוף, כמו שכולנו נראה לי, חווינו מתישהו, עובד שמרוצה מהעבודה שלו וטוב לו שם, הוא השגריר הכי טוב של המקום הזה, זו הדרך הכי טובה של הארגון הזה להביא עוד עובדים בהמשך. ועובד שלא מרוצה, זו הדרך של הארגון הזה לאט לאט לצלול ולמסוק למטה.
אוקיי, אז מה זה בעצם EVP? EVP, Employer Value Proposition, בעצם הצעת הערך הייחודית של המעסיק שהוא נותן לעובדים ולמועמדים שלו. מה הערך שאני נותן לך? למה כדאי לך לבוא לעבוד דווקא אצלי? למה לא אצל המתחרים שלי? מה היתרון המיוחד הזה שאני אתן לך שצריך לשכנע אותך לעבוד אצלי, להתקבל אליי ולהשאיר עליי איזשהו רושם וגם להישאר אצלי בטווח הרחוק? מה אני יכול לתת לך? זה משהו שמאוד מאוד קריטי להשקיע בו, כי זה ישפיע לא רק על הצלחת הגיוסים שלנו, אלא גם על המחוברות של העובדים שכבר נמצאים אצלנו לארגון בעצם. ולכן חשוב שגם ארגונים יבינו שזה משהו שלא חייב להתבטא ברמה הכספית. זה נורא נורא קל לעשות את זה כשזו חברה שככה יש לה תקציבי ענק, ויכולה באמת להשקיע, כמו שאמרנו, בפעילויות רווחה, ובמתנות לעובדים, ובשכר שהוא יותר גבוה, אבל יש הרבה דרכים יצירתיות לא פחות מזה, לתת איזשהו ערך לעובדים שלנו, גם אם אין לנו את האפשרות הכלכלית לעשות את זה. ומה זה אומר? אז מעבר לתגמול כספי ולכל מיני הטבות אחרות, שזה יכול להיות כמו תשלום על יום מחלה מהיום הראשון, עוד ימי חופשה, ביטוח בריאות, קרן השתלמות, כל ההטבות האלה למיניהם. אבל זה גם לא חייב להתבטא רק בצורה הזאת. אנחנו יכולים להציע לעובדים שלנו, למשל, גם כל מיני אפשרויות של פיתוח וקידום, לאפשר להם לקחת כל מיני קורסים והכשרות וממש להתפתח ולהתמקצע במסגרת הארגון שלנו. חוץ מזה, אנחנו גם יכולים להציע להם איזושהי סביבת עבודה שמאוד תעשיר אותה, שכאן זה גם צריך להיות מתאים לקהל יעד שאנחנו פונים אליו, איזה סוג של עובדים אנחנו רוצים לגייס ואיזו סביבה תתאים להם, למשל, איזה סוג של סביבה חברתית, איזה סוג של סביבה ניהולית, איזה סוג של סביבה טכנולוגית. יש אנשים שיהיה להם נורא נוח לעבוד בסביבה שהיא מאוד מאוד ממוחשבת ומאוד דיגיטלית. יש אנשים שעדיין נוח להם עד היום לעבוד עם מחברת ודף וכאלה. האם אנחנו מאפשרים עבודה מהבית? האם אנחנו עושים את זה במודל היברידי? האם אנחנו עובדים רק מהבית ואנחנו אף פעם לא פוגשים אחד את השני? זה גם משהו שצריך לתת עליו את המחשבה, ולכל עובד יתאים משהו אחר, וזה המקום שלנו להציע את היתרונות האלה לעובדים שאנחנו חושבים שיתאימו לארגון שלנו. ועוד דרך לעשות את זה, זו בעצם התרבות הארגונית. האם אנחנו מקום שמקדש עבודת צוות או עצמאות? האם אנחנו מקדשים את כל הנושא של ביצועים, של להגיע למספרים, לעמוד ביעדים? האם אנחנו שמים איזשהו דגש על נטילת סיכונים? מה חשוב לנו כחברה בעצם? ברגע שאנחנו מתאימים את זה שוב לצרכים של קהל היעד שאנחנו רוצים לגייס, זה יכול להיות יתרון סופר משמעותי עבורם. ובסופו של דבר, הדברים האלה גם יכולים לחסוך המון כסף לארגון. כמו שאמרתי, זה מושג שממש כבר לא שמור אך ורק לחברות הייטק, אוקיי? כשאנחנו משקיעים בבנייה של מותג מעסיק שהוא חזק והוא טוב, אנחנו נראה שזה מוביל עם הזמן, קודם כל לירידה משמעותית בעזיבה של עובדים, לצמצום מאוד גדול בעלויות הגיוס, וגם לצמצום של זמן הגיוס. אנחנו מקצרים את הזמן שלוקח לנו מהרגע שפרסמנו משרה ועד שאיישנו אותה. והעובדה בעיניי הכי מעניינת, אנחנו יכולים להציע בממוצע שכר, אנחנו נצטרך להציע שכר גבוה יותר ב-10% אם מיתוג המעסיק שלנו פשוט לא חזק מספיק. כלומר, אם אין לנו שום ערך מיוחד ושום יתרון שאנחנו מציעים לעובדים שלנו חוץ מהשכר, שבסוף זה משהו שבאיזשהו מקום הכי קל לברוח אליו אם לא חשבנו על איזשהו יתרון אחר שיש לנו, אז בסופו של דבר אנחנו מוצאים את עצמנו חוסכים כסף על מיתוג מעסיק, אבל מוצאים יותר כסף על כל המשכורות שאנחנו משלמים. שלעובד שלא מרוצה בחברה, לא בטוח כמה זמן זה יחזיק אותו שם. יש כאן איזשהו תהליך של הבנה מאוד משמעותית שארגונים צריכים להפנים, והם לאט לאט מתחילים להפנים את זה, שאנחנו עובדים, אנחנו שליש מהחיים שלנו נמצאים בעבודה, אם לא יותר מזה, וזה המון. כאילו אנחנו ישנים, אנחנו מנקים קצת הבית, רואים קצת טלוויזיה, ברוב הזמן אנחנו בעבודה, זה המון המון. וארגונים צריכים לעצור ולשאול את עצמם, למה בעצם המועמד הזה צריך להשקיע את השליש הזה דווקא אצלי? למה אצלי ולא אצל המתחרים שלי ולא אצל כל אחד אחר? מה יש בי שאני יכול לתת לו? כלומר, כאן אנחנו עושים איזשהו שינוי בחשיבה, אנחנו כבר לא מסתכלים על המותג שלנו כארגון, כבית עסק, אלא המותג שלנו ברגע זה זה העובד הפוטנציאלי, וגם העובד הקיים, שכמו שאמרנו, הוא למעשה השגריר הכי טוב שלנו. אוקיי. שאלות עד כאן, לפני שנמשיך? כן. או הערות? יש לי שאלה. בטח. מי עושה את המיתוג של המעסיק? שאלה טובה. זה תפקיד שהוא עדיין די חדש, הוא מהווה איזושהי החלאה בין העולם של שיווק למשאבי אנוש,
זה הרבה פעמים כחלק ממחלקת משאבי אנוש, אבל זה פונה לאנשים שהם מאוד עם זיקה שיווקית באופי שלהם, והפן השיווקי מאוד קורץ להם ומתאים ליכולות שלהם. זו איזושהי הכלאה בין שני העולמות האלה, וזה עוד די תלוי בחברה. רינת, מיתוג של המעסיק שונה בהקשר של מיתוג שלו, של המעסיק כלפי העולם החיצון? אתה מתכוון, האם הוא שונה ממיתוג של הארגון הזה, כארגון שמציע איזשהו מוצר? זו הכוונה שלך? אני חושב על השאלה תוך כדי זה שאני שואל. אני רואה שני מיתוגים, משום מה. מיתוג של הארגון כלפי העובד, עובד קיים, עובד עתידי. לעומת זאת אני רואה מיתוג של הארגון או של החברה כלפי הצרכנים, כלפי העולם החיצוני. את מבדילה בין שני מיתוגים? נכון, יש למעשה מיתוג של העסק, של הארגון, כמו שאתה אומר, ממש כלפי העולם החיצון, הצרכנים שלו שרוכשים את המוצרים שלו, את המותגים שלו, ויש מיתוג מעסיק. מה שאמרתי בהתחלה זה שבעצם שני עולמות שהם מאוד מאוד מקבילים זה לזה, זאת אומרת, הרעיונות שהם מבוססים עליהם הם מאוד דומים, הם שני מצליחים חשיבה שהיא שיווקית ובאמת להבין את הערך של המוצר, בין אם המוצר זה החברה הזו והתפקיד הזה, או המוצר עצמו שאנחנו נותנים לצרכנים שלנו. אבל במיתוג מעסיק אנחנו מדברים על להניח יותר דגש על תקשורת פנימית ולא מול העולם החיצון. זאת אומרת, יותר לחשוב מה אנחנו נותנים כערך נוסף לעובדים שכבר נמצאים אצלנו. כי אמנם אנחנו גם רוצים לגייס בסופו של דבר מועמדים מבחוץ שעוד לא מכירים את הארגון, אבל כמו שאמרתי, ברגע שעובדים שלנו מרוצים, אלא השגרירים הכי טובים שלנו, והם גם יוכלו להביא לנו את העובדים בהמשך שימשיכו ויתחזקו את הכוח אדם החזק בחברה שלנו. ולכן אנחנו יותר רוצים להניח דגש על לחשוב מה נותן את הערך הזה לעובדים שכבר נמצאים פה. אני חושבת שזה שני מותגים שונים, גם קהל יעד הוא מן הסתם שונה, אבל יש גם איזשהו אזור חפיפה ביניהם, לדעתי, ככה אפשר להסתכל על זה. נכון, זה עולמות שהם מאוד דומים בהרבה מובנים, הם גם באמת, כמו שאמרתי, מצריכים חשיבה שהיא מאוד מאוד דומה. בגלל זה תפקיד שגם אם הוא במחלקת משאבינו, שצריך בשבילו הרבה חשיבה שהיא שיווקית, כי יש פה הרבה מקום, קודם כל, חשיבה יצירתית, ולעצור ולחשוב באמת, מה הערך שיש לה למוצר הזה שאני מציע ללקוחות שלי? כאילו, מה אני יכול להציע להם שהמתחרים לא יכולים? מה מיוחד בי? טניה, אחד הדברים הבולטים, אם אני משתמש רגע באנלוגיה או בדוגמה של מכשיר, מכשיר טלוויזיה למשל, הצרכן לא משפיע על עיצוב הטלוויזיה. העובד העתידי הוא שותף מלא, לא משנה איפה הוא עובד בגוף, בעיצוב של הטלוויזיה, זה אחת ההשפעות העצומות של עובד בעידן הנוכחי, היכולת שלה ושלו להשפיע על ה... אני לא מדבר על שידור הטלוויזיה, אני מדבר על המוצר עצמו, להשפיע על איך המכשיר הזה יתפקד ויראה, זה הישג עצום של להיות, לחיות בעידן הזה, וזה ההבדל במיתוק של לצרכן ולעובד. או לעובדת, ולפספס את זה, זה תהיה טעות נוראה בעיניי. בוא תשפיע על איך תיראה וממה היא עשויה ואיך היא תתפקד. נדמה לי שזה אחד הדברים המרכזיים במיתוג לעובד, לעובדת. נכון, ובאמת באופן כללי לעובדים קיימים גם בלי להשקיע בזה איזשהו מאמץ מודע, יש להם המון השפעה על איך המעסיק ומתג את עצמו מול מועמדים חיצוניים. ברגע שלמשל לרוב העובדים נתפסים כממורמרים או כלא מרוצים, זה משהו שמועמדים מרגישים אותו אפילו כשהם מגיעים לרעיון, רואים את זה בסביבת העבודה. יש המון השפעה גם לניואנסים הקטנים האלה, ולכן ברגע שמישהו לא מרגיש שמיתוג המעסיק במקום העבודה שלו גם לא נעשה טוב, אז המסר הזה לא עובר הלאה, הוא לא עובד בצורה טוב. חלק גם מהתפקידים, שאתה הולך לרעיון, אז לוקחים אותך להאזנה, סתם דוגמה, כשהייתי יותר צעירה, רציתי לעבוד באחד המוקדים של השירות לקוחות, אז לקחו אותי למוקד, וזה כאילו, אתה יושב אשכרה עם העובדים שעובדים, לא את אלה שעושים לך את הרעיון ומנסים למכור לך את המשרה. זה היה... לגמרי, זה תמיד נותן לנו יותר אינפורמציה, גם לי עשו את זה, שהייתי חיילת משוחררת.
אגב, סתם אני אשתף פה סיפור שקרה לחברה שלי, היא התמיינה לאיזשהו מקום עבודה, והשכר שהציעו לה היה מטורף, הוא היה הרבה יותר גבוה מהממוצע בשוק לתפקיד הזה, אבל משהו באינטואיציה, היא רגיש לה לא טוב עם המנהל המגייס, לא, משהו לא זרם טוב ברעיון ורגיש לה לא נכון, והיא פנתה בלינקדין לשתי בנות שהיא ראתה שעבדו שם פעם באותו תפקיד שהיא התמיינה אליו, והיא שאלה אותם קצת על איך הייתה עבודה, איך הייתה סביבת העבודה וכולי, ולצערה הם לא ענו לה בזמן, היא כבר הייתה צריכה להחזיר תשובה לחברה, בסוף היא הלכה עם האינטואיציה והיא ככה פסלה את ההצעה, אבל כמה ימים אחרי זה אחת מהבנות האלה ענתה לה ואמרה לה שבאמת המנהל הזה פשוט היה קשה נורא, היה צורך עליהם על כל דבר, היה מאוד מייצר אווירה קשה לעבוד איתה, ולמרות השכר היא עזבה בסופו של דבר למקום בשכר נמוך יותר, כי היא פשוט לא יכלה עם האווירה הזו. אבל זה רק דוגמה אחת לאיך הבדיקה הקטנה הזו עם אנשים שפעם היו חלק מהחברה הזו כבר נותנת לנו כל כך הרבה מידע על המקום הזה, וגם האינטואיציה. טוב, אז נמשיך הלאה. אז כשאנחנו נכנסים לבאמת איך לעשות מיתוג מעסיק בפועל, יש לנו כמה שלבים לדבר הזה. בשלב הראשון אנחנו בעצם רוצים למשוך את הלקוח הפוטנציאלי שלנו, זאת אומרת את המועמד. אז בתור שלב הראשוני, אנחנו קודם כל צריכים להבין מה קהל היעד שאנחנו רוצים למשרה הזו, מה המאפיינים של האנשים שאנחנו רוצים לגייס אותם בעצם, ולהבין מה הצרכים שלהם, מה הדברים שמאוד חשובים להם, שמאוד כדאי שגם נספק אותם בעבודה כדי שהם יגיעו לכאן וישארו מרוצים כאן, לאפיין את הצרכים האלה ולעשות את ההתאמות שאנחנו יכולים כדי באמת להפוך את המקום הזה לנוח עבורם. שמתי כאן קישור, אם מישהו ירצה אני אוסיף את זה אחרי זה בצ'אט, לכתבה על אלעד מערכות, שהם בעצם רצו לגייס יותר, להגדיל את כמות העובדות החרדיות שהיו להם בחברה, אז מה שהם עשו, הם יותר התחילו להקפיד על הענייני קשרות שם, הם סידרו ככה שכל הפעילויות רווחה יתאימו לצרכים של האוכלוסייה הזו, הם יותר הגמישו את השעות עבודה עם חלוקה בין הבית למשרד, ככה שהכל באמת יותר יתאים לצרכים הבסיסיים של הנשים האלה, וזה באמת עבד להם והם הצליחו לגייס משמעותית יותר נשים חרדיות. רק דוגמה קטנה לדבר הזה של התאמות שהן הרבה פעמים לא כל כך משמעותיות לארגון מבחינת תקציב או מבחינת כוח אדם או כל דבר כזה, והן עושות המון המון הבדל לאנשים שיכולים להגיש מועמדות לתפקיד הזה עכשיו. עכשיו, אחרי שהבנו מי הקהל שאנחנו רוצים לגייס ועשינו את ההתאמות האלה, אנחנו נבחר גם להתמקד במקורות גיוס שהם באמת מתאימים ובאמת אפקטיביים עבורנו. מה זה בעצם אומר? אני שואלת את עצמי, איפה המועמד שאני רוצה לתפקיד הזה הולך להיות? למשל, אני מחפשת מישהו שהוא חיית אינסטגרם, שהוא הכי שולט ברשתות החברתיות, אז ברור שזה הכי מתבקש שאני אפרסם את המשרה שלי שם. אני מחפשת מישהו ששולט בלינקדין, אני אפרסם את המשרה שלי שם. אני מחפשת אוכלוסייה אולי שהיא קצת יותר שמרנית, לאו דווקא יצירתית בחשיבה שלה. אני יכולה לגמרי לפרסם את זה באתרי דרושים. זה איזושהי התאמה בין המקור גיוס שאני הולכת אליו לאוכלוסייה שכנראה תשתמש במקור גיוס הזה, כדי כמה שיותר להעלות את הסיכויים שאנשים שמתאימים למשרה הזו יוכלו באמת להיחשף אליה. עכשיו, יותר מזה, אני גם צריכה להשתמש בקריאייטיב שבאמת מתאים לפלטפורמה הזו. זאת אומרת, אני ממש רוצה לדבר בשפה שמתאימה ללקוח שלי, או למועמד שלי בעצם, גם מבחינה עיצובית וגם מבחינה מילולית. למשל, אם אני מפרסמת משרה בפייסבוק, וואי, אני רואה את זה כל הזמן, זה תמיד משגע אותי, משרות כאלה שהן כאילו מגילה של תיאור משרה ודרישות, זה נורא נורא ארוך, אי אפשר לקרוא את הדבר הזה, וכשמפרסמים את זה בפייסבוק, כאילו בא לך להגיב על זה כזה ארוך מדי, לא קראתי, כאילו תתמצטו לי את הסיפור הזה, זה ארוך מדי. זו סביבה שהיא פשוט כל כך מלאה בפוסטים ובתמונות ובגירויים, שפשוט כמעט לאף אחד אין כוח לקרוא את הפוסטים הארוכים האלה, it's too much information. ולכן במצבים כאלה אני תמיד ממליצה פשוט לכתוב את הדברים הכי תמציתיים, הכי קונקרטיים על המשרה, כאילו איזה תפקיד, איזה משרד מגייס, איפה אנחנו נמצאים, ופשוט לשים קישור לאתר של החברה לכל שאר הפרטים. אל תלעו אנשים באתר שגם ככה נורא קשה לקרוא בו המון המון פרטים, כי אתה חשוף כל הזמן למלא מלא פוסטים ומלא גירויים, אל תלעו אותם ביותר פרטים, כי אף אחד לא יקרא את זה עד הסוף, זה פשוט חבל. ובתוך המודעות האלה אנחנו משתמשים באיזשהו ניסוח שהוא יצירתי, במודעות שהן מושכות, בתמונות שמושכות את העין. מה זה תמונות שהן מושכות את העין? זה שוב יכול להיות מאוד תלוי בקהל יעד שלנו. אני אישית ראיתי לא מזמן מודעה של, אני לא זוכרת לאיזה תפקיד גייסו, אבל שמו תמונה של הצוות ואת הטיול שלהם במדבר,
ואני לא סובלת את המדבר, אני כאילו שרף שם תוך שנייה, ואם יקחו אותי לאיזה יום צוות, יום גיבוש במדבר, אני כאילו, על זה אני אתפטר, שם זה ייגמר הדבר הזה. אז אני ראיתי את זה, וזה פשוט כאילו, זה לא קרץ לי בעליל, אבל יש אנשים שיראו את זה ויגידו, וואי, איזה כיף, כאילו, זה נראה כמו אחלה אווירה בצוות. אז שוב, תחשבו איזה סוג של אנשים אתם רוצים למשוך ותתאימו את זה אליהם, אבל יותר מזה, תשתמשו בתמונות שלפחות באופן כללי תופסות את העין. יש את התמונות הנורא גנריות האלה של, שכתוב כזה, "Come join us", אנחנו מגייסים, תמונות נורא כלליות כאלה שכבר השתמשו בהן באלף משרות, ויש בזה משהו שאני גוללת את הפייסבוק, אני אגיד, וזה לא גורם לי לרצות לעצור על המשרה הזו, זה פשוט לא תופס לי את העין, זה לא מעניין אותי מספיק. תעלו את הסיכויים שאנשים יראו את המשרה הזו, וזה באמת יעניין אותה, והם באמת יעצרו ויקראו את הדבר הזה. עכשיו, דיברתי מקודם קצת על האתר של החברה, להכניס את כל הפרטים של המשרה לאתר החברה. מה שקורה, יכול להיות שיצא לכם לראות את זה כבר כשחיפשתם עבודה לפעמים, שקבעו לכם רעיון עבודה, רציתם קצת לקרוא על החברה הזו, נכנסתם לאתר, ובקושי יש שם מידע על מה זו החברה הזו ומה הם עושים, וגם על המשרות שהם מציעים. מה שקורה זה שהרבה מעסיקים לצערים מאוד מנגישים את האתר שלהם ללקוחות או ללקוחות פוטנציאליים, אולי למשקיעים או כל מיני דברים כאלה, והם פשוט שוכחים לחשוב על המועמדים. ואז המועמדים נכנסים לאתר והם פשוט לא ממש מצליחים להבין מה החברה עושה, מה הפרויקטים הבולטים שלה, מי האנשי צוות שעובדים שם. אין לנו את האינפורמציה הזו, ואני תמיד אומרת לסטודנטים שלי כאילו, תעשו שיעורי בית לפני רעיון עבודה, תקראו טוב טוב על החברה ועל מה שהיא עושה, אבל יש חברות שנורא מקשות לעשות את הדבר הזה. אז זה פשוט בסיסי שיהיה באתר של החברה את כל המידע, ויותר מזה שיהיה ממש עמוד קריירה שמוקדש למשרות שם, לפירוט מלא של כל המשרות, ועמוד שהוא באמת נגיש, שאני יכולה בקלות להעלות את הקורות חיים, שאין בו בעיות טכניות, שהוא נראה ככה ידידותי למשתמש, נראה אסתטי. משהו שמאוד מקל עליי את התהליך הזה של הגשת המועמדות. לפעמים יש ארגונים שמעבר לזה שמעלים את הקורות חיים, הם גם דורשים ממך עכשיו למלא את כל הפרטי קשר ואת ההשכלה ואת כל הניסיון התעסוקתי. למעשה אתה פשוט כותב שם את כל הקורות חיים שלך מאפס. אז פשוט מקומות שכל כך מלאים את המועמדים ומעיפים אותם, שאנשים לפעמים פורשים פשוט באמצע התהליך הזה, ועובדים טובים יכולים להתפספס רק על זה שכל כך הקשו עליהם, פשוט לשלוח קורות חיים, זה דבר הקטן. חוץ מזה, אנחנו רוצים להתייחס למאפיינים מיוחדים שיש דווקא אצלנו, שימשכו את העובדים האידיאליים עבורנו. ששוב, זה מאוד מאוד תלוי איך אנחנו מפנחים את קהל היעד שלנו, שאנחנו רוצים שישתלב אצלנו. זאת אומרת, זה יכול להיות, כמו שדיברנו, אפשרויות קידום וצמיחה בחברה, או טכנולוגיות מיוחדות שאנחנו משתמשים בהן, או איזושהי התייחסות לצוות שהוא מאוד מאוד מבובש. ברגע שאנחנו מתייחסים לדברים האלה, יש בזה משהו שגם הרבה פעמים תופס לנו את העין כמועמדים, הרבה יותר משכר וכל מיני עטבות. אם אני בן אדם שנורא נורא חשוב לי הצוות בעבודה, ברגע שאני אראה איזושהי התייחסות לצוות, אני כבר אחשוב לעצמי, אוקיי, זה איזשהו מקום שיכול להתאים לי, זה כבר יעבור לי בראש. אז אנחנו חייבים לחשוב איך אנחנו מדמיינים את העובד האידאלי הזה, ואיך נתאים את המקום הזה בעצם עבורו. וברמה קצת יותר בסיסית, אבל המון מקומות שוכחים את זה, פשוט הפרטים הטכניים האלה של איפה העבודה, מה ההיקף של העבודה, הפרטים שהם נורא נורא כאלה בייסיקים ומובנים מאליהם, אבל הרבה מקומות לא מציינים את זה. יסלחו לי אם יש פה תל אביבים, אבל זה בעיקר קורה עם מקומות עבודה בתל אביב, זה כאילו מובן מאליו שעבודה בתל אביב, אני פשוט אמורה לנחש את זה. אז כן, אנחנו צריכים לציין איפה העבודה שלנו, מה ההיקף של המשרה, דברים שיכולים לגרום למועמד להחליט שזה לא בשבילו, שזה לא מתאים לו, וחבל להתחיל את כל התהליך הזה שהוא ישלח קורות חיים, יתחיל תהליך שלם, וסתם, זה פשוט לא רלוונטי. חבר מביא חבר, אז התחלנו לדבר על זה קצת בהתחלה, למה אנחנו משקיעים בתקשורת הפנימית, כי העובדים הקיימים הם בעצם השגרירים הכי הכי טובים שלנו. חבר מביא חבר זה אחת השיטות החזקות לגייס עובדים, כי בסופו של דבר אנחנו מביאים ככה אנשים שאנחנו מחזקים את המחוברות של העובדים שכבר נמצאים אצלנו לארגון, אנחנו מתמרצים אותם, אנחנו גורמים להם להרגיש איזושהי גאווה על זה שהם ככה חיזקו את הצוות שלנו, וזה באמת שיטה שמוכיחה את עצמה כשיטה שיש פחות עזיבות בעקבותיה, אלה יותר אנשים שמצליחים גם להישאר בחברה לאורך זמן, ובדרך כלל גם להיות מרוצים ממנה. זו שיטה שחייבים להשקיע בה, ובדרך כלל אם ארגון לא מצליח לראות תוצאות מהדבר הזה, כנראה שמשהו שם לא נעשה בדיוק כמו שצריך, וצריך לחשוב איך אנחנו יכולים לייעל את הדבר הזה, ולעשות חבר מביא חבר בצורה קצת יותר חכמה.
והדבר הכי חשוב זה להישאר בכל הסיפור הזה אותנטיים ובאמת נאמנים למציאות שלנו. זאת אומרת, זה נהיה נגיד נורא פופולרי ככה להגיד שחברה היא חדשנית והיא יצירתית והיא דינמית וכולי וכולי, בטח יצא לכם מלא לראות את זה במודעות של דרושים למיניהם, אבל באמת לא כל החברות הן כאלה, ויש משהו בלשדר את זה, לעשות איזשהו רושם של מעסיק שאתה פשוט לא, כי זה מה שמקובל וזה מה שנהיה טרנדי, אבל מועמדים הולכים לגלות את זה באיזשהו שלב, אם לא במוקדם אז במאוחר כשהם התחילו לעבוד אצלך, והם הולכים להתאכזב מזה, כי זה לא מה שהם חיפשו, הם חיפשו את המקום שהוא באמת חדשני ויצירתי, ויענה להם על הצורך הזה. אז החדשנות זו רק דוגמה אחת, בשורה התחתונה אנחנו חייבים באמת לספר ולהיות שקופים לגבי מי אנחנו, ולחשוב מה היתרונות שלנו בתוך הסיפור הזה, גם אם אנחנו מקום שהוא בכלל לא חדשני והוא מאוד מאוד שמרני, יש עובדים שזה בדיוק מה שיתאים להם, שזה מה שהם מחפשים. אז אנחנו באמת צריכים לחשוב מה היתרונות שלנו ואיפה זה יכול להתממשק עם הצרכים של הקהל יעד שמגיע אלינו. זה כל זה מהצד של המעסיק, אבל גם מהצד של המועמד, ברגע שאנחנו רואים פרסום של משרה, תראו לכמה דברים קטנים אתם יכולים לשים לב בשביל לקלוט אם המקום הזה מתאים לכם, לאיזה מאפיינים במקום עבודה הם מתייחסים, על מה הם שמים דגש כיתרונות שמשווקים את העבודה שם, באיזה סוג של תמונות הם משתמשים, באיזה מילים הם משתמשים, איפה המשרה הזו פורסמה, כמה מידע ראיתם על החברה באתר שלהם. אלה דברים נורא נורא קטנים, אבל הם יכולים לתת לנו המון אינפורמציה, ובאמת לעזור לנו להבין ברמה הראשונית והבסיסית הזו לפחות, אם המקום הזה הוא באמת בשבילנו. אז תהליך גיוס, כמו שדיברנו על זה, שמתבסס על מותג מעסיק חזק, לא חייב להיות יקר. יש לנו כל מיני דרכים לגייס מועמדים, זה יכול להיות בצורה כזו של רשתות חברתיות, כמו שדיברנו עמוד קריירה, כל מיני סרטונים יצירתיים, אם יישאר זמן אני אראה לכם את הסרטון שבו בקישור הוא נורא נורא חמוד, קמפיינים של חבר מביא חבר, ירידי תעסוקה, לוחות דרושים, חברות השמה, זאת אומרת כמו שאתם בטח מבינים, חלק מהדרכים שכתובות כאן הן דרכים שיכולות להיות חינמיות לגמרי, כמו למשל לפרסם משרה בפייסבוק, והן יכולות להיות גם קצת יותר יקרות, למשל לעזר בחברות השמה. אבל איכשהו דווקא הדרכים שהן חינמיות או מאוד מאוד זולות הן בסוף הכי מוכיחות את עצמן. שמתי לכם פה קצת מידע מתוך סקר שנעשה על מקורות גיוס, זה בעצם שנעשה, שמילאו אותו אנשים שעוסקים בתחום הגיוס ב-2020, לפני שהתחילה הקורונה, ואנחנו יכולים לראות כאן ש-80% מהארגונים מגדירים חבר מביא חבר כמקור הגיוס האפקטיבי ביותר עבורם. זה המון, ו-67% מהארגונים האלה שענו על הסקר רואים בכל הרשתות החברתיות כמקור הגיוס האפקטיבי השני, במקום השני אחרי הרשתות, אחרי שיחה חבר מביא חבר. אלה סך הכל אמצעים שאנחנו ממש לא צריכים להשקיע בהם הרבה כסף כארגון, והם כל כך כל כך מקדמים אותנו בגיוסים, זה מטורף, כי הם באמת מראים לאנשים מה התדמית שלנו, מה הסיפור שלנו כמעסיק, אפשר ללמוד מהם כל כך כל כך הרבה. וגם כשאנחנו מדברים על חבר מביא חבר, כמו שאמרתי מקודם, אם זה משהו שלא עובד לנו והוא לא אפקטיבי לנו, כנראה שאנחנו לא עושים אותו כמו שצריך. זאת אומרת שאולי אנחנו לא מתגמלים את העובדים על זה כמו שצריך, או שאולי אנחנו מעבירים את המועמדים תהליכי מיון נורא נורא ארוכים, ומי שנושר בדרך, החבר שלו לא מקבל תגמול על זה, למרות שעדיין מאוד השקיעו בתהליך הזה, והבן אדם הזה סתם השקיע ולא קיבל שום תגמול. או שאולי אנחנו לא מייצרים תחרות בין העובדים שלנו, וזה לא כל כך מתמרץ אותם בכלל להשקיע בזה, להביא חברים. או שפשוט העובדים הקיימים לא ממש מרוצים פה, אז גם לא בא להם להביא חברים שלהם. אז אם הדבר הזה לא עובד, הארגון חייב לעצור שנייה ולעשות חשיבה של מה המצב של העובדים שלי פה, מה הם חושבים על העבודה כאן, למה הם כל כך משקיעים אולי בלהביא חברים, וככה לנתח את הסיטואציה הזו קצת יותר לעומקה. רינת, יש לי שאלה. בטח. כבר קמות מערכות חכמות אוטומטיות ללא ממשק משתמש, שאפילו הרבה אנשים מעדיפים אותם דווקא שיהיה להם שליטה בלבחור ופחות להסביר אלף פעם איזה שפות תכנות אני יודעת להגיד לך את האמת, בצד השני גם לא מבינים מה אני מדברת. Yeah. אז איך את רואה את הדבר הזה משתלף או מחליף או משנה את המקצוע בכלל של מגייסים?
את מדברת בעצם על הרעיון, הרעיון המוקלט הזה, שיש מערכת לא, ששואת. לא, עוד לפני, okay. בשלב החיפוש יש היום okay. מערכות... אה, שאת עושה מועמדות. חכמות, כן, שאני ממלא פשוט את הפרמטרים שלי, ומערכת מציעה לי מעסיקים מתאימים, mm-hmm. זה הרבה יותר נוח לי גם, mm-hmm. בזמן שלי, ואני גם בשליטה, לבחור מי אני רוצה שיפנה לי. אני עדתה. תניה, תרחיבי את השאלה, אם מותר לי. רינת, יש היום, ואני במקרה הייתי בכנס שבו הדובר היה מי שאחראי על הגיוס של אחת החברות הגדולות של פיליפס, והוא אמר שהם הרימו ידיים מלעשות את זה באופן אישי, והם היום נותנים את הגיוס כולו לאלגוריתמים, כל תהליך הגיוס. הדבר היחיד שהם עושים אישי זה את ה-onboarding, אבל כל הגיוס נעשה כולו אוטומטית. זאת אומרת, אני נותן לתניה את כל החיזוק על השאלה, אבל כל תהליך הגיוס, מהחיפוש עד הגיוס, עד הקבלה, כולו נעשה אוטומטית. אני לא רואה את זה כבעיה, אני רואה את זה כעובדה, תניה נוגעת בנקודה רגישה מאוד, ויכול להיות שהעולם באמת עובר לזה יותר ויותר. אז ההתייחסות, תניה מעלה הנקודה שההתייחסות אליה היא כנראה, שנויה במחלוקת. לא יודע אם שנויה במחלוקת, אבל זאת עובדה, כי פיליפ זה לא חברה קטנה. זו עובדה, כן, אבל לא כולם רואים את זה באותה צורה, אם היא חיובית או שלילית. מיכאל, קטעתי אותך. רצית להגיד משהו? לא, אני סגרתי את המיקרופון. אני רציתי לתת רוח גבית לטניה על השאלה שלה, כי אני חושב שהמומחים ל-HR אכן צריכים להתייחס לזה. לא בעניין של אם זה טוב או רע, אלא איך הם רואים את המעבר לזה. אני חושבת שזו שאלה שהיא מאוד מאוד מורכבת, ויש עליה הרבה נקודות מבט. קודם כל, קצת הקדמתם אותי, תכף גם נדבר על כל התהליך של רעיונות שהם קצת יותר עברו דיגיטציה ואוטומציה, אבל אני כן אתייחס לעניין הזה ככה בקצרה. העניין הזה של לשלב אוטומציה בתהליכים האלה לגמרי יכול לקצר אותם ולייעל אותם בשביל שני הצדדים, ואני ממש חושבת שיש לזה הרבה יתרונות, שוב, גם בשביל הצד של המועמד וגם בשביל הצד של ה-HR ובכללי הכוח אדם של הארגון שיכול להתפנות לדברים אחרים. אני חושבת שמאוד תלוי איפה עושים את זה. כשזה קורה בחלק של הגשת מועמדות למשל, מגניב, זה לגמרי יכול לחסוך לנו. כשזה קורה בחלק של ראיון שאני מתראיינת מול איזשהו רובוט או מערכת ממוחשבת אחרת, לדעתי האישית זה יוצר תחושה שהיא לא נעימה, שהיא לא כל כך אישית, אבל שוב, זה נורא נורא תלוי איזה מועמדים אנחנו רוצים לגייס, על איזה סוג של מאפיינים אנחנו שמים דגש, על איזה סוג של מיומנויות. אז באמת לא לכל קהלי היעד שאנחנו נפנה אליהם מבחינת המועמדים, העניין הזה של האוטומציה יהיה כל כך מהותי. כאילו לא בהכרח אנחנו מחפשים את הבן אדם הזה שאולי היחסים הבין אישיים מאוד מאוד חשובים לו כל ההיבטים האלה. אז בקצרה השאלה שלי פשוט, התשובה שלי פשוט זה נורא נורא תלוי בהקשר, תלוי בתפקיד ותלוי בחברה בגדול. אני מקווה שזה קצת ענה לכם על השאלה. אז נמשיך לכמה דוגמאות לאיך בעצם חברות מגייסות. דוגמאות שהן גם קצת יותר טובות בעיניי וגם קצת פחות טובות. כאן אנחנו רואים למשל חלק מעמוד הקריירה באתר של Right Here. זו איזושהי אפליקציה לשילוט קולי לאנשים שיש להם לקויות ראייה, אפליקציה ישראלית. אני ראיתי את זה וזה נורא תפס לי את העין כזה, כל הקטע הזה שבתחילת עמוד הקריירה רשום This is us, and we thought it would be better to introduce ourselves first. זאת אומרת, הם ממש רואים את החשיבות הזו בזה שלפני שאנחנו מתחילים לשאול את המועמד מלא שאלות ולעשות לו תהליך מיון שלם, קודם כל חשוב שגם הוא יכיר אותנו, שידע מה המוצר שלנו, מה החברה שלנו. בעיניי זה משהו שהוא מאוד לא מובן מאליו, וגם נותן למועמד את המידע הבסיסי הזה של אם המקום הזה באמת עונה לי לכמה צרכים הבסיסיים האלה שאני מחפש, או לדברים שמעניינים אותי. עוד כמה מודעות מעניינות, יש פה מודעה של עמודת אח בוגר ואחות בוגרת, שבהמשך למה שדיברנו מקודם, אני חושבת שהיא פשוט מפוצצת בפרטים, לי היה קשה לקרוא אותה, היא פרוסמה בפייסבוק, הייתה לי נורא עמוסה במידע, אבל מה שכן אהבתי בה, התמונות פה נורא נורא נותנות תחושה של איך העבודה שם נראית ביום יום, פשוט היה לי כיף לראות את זה, ואני חושבת שלמי שמחפש עבודה בתחומים האלה זה משהו שנורא נורא ממחיש איך זה נראה ביום יום, ויש בזה משהו שמאוד מאוד מדבר אל הלב בעיניי. ומצד השני, המודעה של אדלר חומסקי שיש בה איזה 4 מילים בערך, אבל היא נורא תפסה לי את העין, יש בה משהו קליט כזה, מגניב כזה,
כאילו, לי זה נתן תחושה כזאת של לא אכפת לנו מהפיג'אמה, מהזה, תעבוד מהבית, מהמשרד, אכפת לנו מהמקצועיות, מהתכנס. ושוב, אני מרגישה שזו מודעה שיודעת לפנות לאנשים שהם מחפשים, כאילו, זה יודע לזקק את זה לאנשים שיהיו לנו רלוונטיים. ויותר חשוב מזה, זה תופס את העין. אנשים רואים את זה, גוללים בפייסבוק, רואים את זה ונתקעים על זה, כי יש בזה משהו שפשוט מייחד אותם למקומות אחרים. זה מעניין אותי שאת כל הזמן אומרת פייסבוק. דווקא אנשים מחפשים בלינקדאין, לא? נכון, הרבה מחפשים בלינקדאין, למרות שזה גם תלוי באמת באיזה תחומים ובאיזה דרגים. אני מרגישה שבפייסבוק פשוט יש קצת יותר מקום לערך הוויזואלי של הדברים, להראות ממש למחיש איך העבודה שם נראית, למקום של התמונות, וזה משהו שהרבה ארגונים מנצלים לטובתם כשהם מפרסמים משרות ככה, להכניס את הכמה תמונות האלה שנותנות את התחושה הזאת של איך זה נראה אצלנו ביום יום, ממש להעביר את התחושה הזאת. אבל בהחלט הרבה מגייסים בלינקדאין. ועוד כמה דוגמאות קטנות, המודעה של איקאה, שהיא גם, היא פרסמה באתר שלהם, אם אני לא טועה, גם נותנת מאוד איזו תחושה כזאת שאפילו קצת מרימה למועמדים שמגישים מועמדות, כאילו זה נותן תחושה של אנחנו תופסים אותך כמנהיג, אנחנו רואים אותך כבן אדם יצירתי, אם אתה תגיש לפה מועמדות, וגם משהו בחיוך של הבחורה הזו פשוט עושה תחושה טובה, עושה תחושה חיובית, ותופס לי את העין. פשוט דוגמה לאיזושהי מודעה שהיא מעוצבת בצורה כיפית, כאילו, גם אם זה פחות רלוונטי לתפקיד הספציפי שאני אגיש אליו, עושה לי תחושה טובה לראות את זה, וזה עושה לי משהו. הם כמובן מעבירים את המסר של חשיבות האינקלוז'ן. נכון, ללא שום ספק. בהחלט, לגמרי. והמודעה של ביזבו, שכמו שכתוב כאן, היא פורסמה עם תמונות של אנשים מחייכים, פשוט לא הכנסתי אותם לכאן מטעמי פרטיות, אבל בעיניי זו מודעה שפשוט מכילה את כל התכלס שאני צריכה לדעת, כמו שדיברנו מקודם, אני יודעת איפה הם יושבים, הם עובדים היברידי, אני יודעת לאיזה תפקידים הם מגייסים, ואם אני רוצה את כל הפרטים מעבר, אני פשוט נכנסת לכישורים, זה סופר נגיש, סופר נוח למשתמש, מאוד מאוד הקלו עליי את התהליך הזה, וגם לא הלאו אותי בהמון המון פרטים שיהיה לי קשה לקרוא עכשיו. אז מכאן אנחנו עוברים לשלב השני בכל התהליך הזה, שזה בעצם השלב של שימור הלקוח שלנו בתהליך של המחירה. בעצם התחלנו איזשהו תהליך של מיונים של מועמד בתפקיד הזה, ואנחנו לא רוצים לאבד אותו תוך כדי. עכשיו, זה על אחת כמה וכמה נכון אם קלטנו שזה מועמד טוב שמתאים למה שאנחנו מחפשים, אבל זה אפילו קצת יותר מהותי אם המועמד הזה לא ממש מתאים לנו ואנחנו הולכים לפסול אותו. כי הרבה ארגונים קצת נוטים לזלזל בשלב הזה של שלילה של מועמדים, וזה משאיר אנשים עם טעם מאוד רע ועם חוויה מאוד לא טובה ממיונים למקום, וזה הרבה פעמים גורם להם אפילו למתור טינה לאיזשהו מקום. זאת אומרת, אנחנו חייבים לתת גם איזושהי תשומת לב גם על האנשים שאנחנו שוללים אותם, ולא רק על מי שמאוד חשוב לנו להחתים על חוזה בסופו של דבר. אז זה מתחיל באמת מהשלב הראשון של המענה לקורות חיים. התחלתם לדבר פה על כל העניין של האוטומציה, זה לחלוטין משהו שאפשר, ובאמת רוב החברות, הרוב המוחלט כבר עושות את זה באופן אוטומטי, נותנות איזשהו מענה אוטומטי לקורות חיים, שקיבלנו את הקורות חיים, ניצור איתך קשר עם זייתים, ומשהו בסגנון הזה. מה שחשוב לשים לב כאן, קודם כל יש חברות שלא עושות גם את זה, הקורות חיים נשלחים, נבלעים באיזשהו חור שחור, לעולם לא נדע מה קרה איתם אם לא ידברו איתנו, אף אחד לא פונה אלינו ולא יוצר איתנו קשר. זו בעיה, זה משהו שמאוד מאוד קל לפתור באמצעות אוטומציה, וארגונים שלא מקדישים לזה את התשומת לב, זה אומר עליהם משהו בדרך כלל, על היחס שלהם לסוגיה. יש גם את העניין של פנייה לזכר או נקיבה. אני פעם קיבלתי שפונים אליי בזכר. אמרתי לו, הלו, לפחות כאילו תפנה אלה ברמה אישית בצורה מכובדת. ועם השם שלך אין הרבה מקום לפרשן את זה. בואי. טניה. אבל גם מעבר לזה, כשאנחנו עונים לקורות חיים, יש דרך, למרות שזה נעשה בצורה אוטומטית, לגרום למענה הזה להישמע קצת פחות אוטומטי וקצת יותר אישי. בתקופה של בשיא הקורונה, עם כל הסגרים והחלטים והכל, היו למשל חברות שכשהם שלחו מייל שהקורות חיים לא מתאימים, הם הוסיפו לזה איזושהי שורה בסגנון של אנחנו יודעים שזו תקופה קשה לחפש עבודה, אנחנו יודעים שהשוק במצב קשה, תודה שהגשת מועמדות, ואם תראה עוד משרות מתאימות, אז אל תהסס לפנות אלינו. שוב, זה ברור שזו תשובה אוטומטית שמגיעה לעוד מאות אנשים, אבל זה נותן קצת יותר תחושה של הם מבינים באיזו סיטואציה אני עומדת, כי זה הופך להיות קצת יותר אנושי. ואפילו יותר מזה, אנחנו יכולים לחשוב עוד קצת יותר רחוק, ולעשות את זה אפילו יותר יצירתי.
למשל, להקליט איזה, לצלם איזה סרטון ממש קצר של רכזת גיוס שלנו, שרואים אותה עוברת על קורות חיים, אומרת כזה, קיבלתי את הקורות חיים שלך, מעולה, תודה, אנחנו נדבר איתך אם זה יתאים. משהו בסגנון הזה, סופר קצר, לא מצריך הרבה מאמץ לצלם את זה, ואפשר להריץ את זה עוד מיליון פעם עם מלא מלא מועמדים ומלא מלא משרות. וברגע שמישהו רואה את זה, זה כבר נותן לו את, את הייחודיות הזו, הוא יזכור את החברה הזו יותר, ויש סיכוי סביר שזה קצת יותר יגרום לו לרצות לעבוד שם. לגמרי, את צודקת. פעם קיבלתי סרטון של עובדים באותה חברה, שהם כאילו מעודדים ככה, והם מחייכים אליך חזרה, אומרים, לא נורא, אל תדאג. ובנוסף לזה, גם היה סרטון להכשרה, עם טיפים להמשך הדרך, זה היה מאוד נחמד. זה מקסים, באמת, זה ממש מקסים, וזה זה לא מובן מאליו, וזה בעיניי אומר הרבה על החברה. אני פעם קיבלתי מודעה, מייל כזה של, של שלילה, ש, שזה לא התאים, והמשיכו עם מועמדים אחרים, וכנראה הייתה להם איזו תקלה במערכת, או נמחקה להם המשרה או משהו כזה, ובמקום לרשום לי משהו כמו הגשת מועמדות למשרת כך וכך, היה רשום הגשת מועמדות למשרת לא מוגדר, משהו כזה. וזה פשוט היה נשמע כל כך בגוחך, כאילו היה ברור שזה מייל אוטומטי, אבל, אבל גרמת לי להרגיש כאילו דיברתי עם רובוט הרגע. אז כן, צריך לעשות גם איזשהו קי-ווי קטן לדברים. אז אחרי שעברנו את השלב של הקורות חיים, אנחנו מתחילים להגיע לשלב של הרעיונות של המועמדים. יש לנו כל מיני סוגים של הרעיונות, כולכם נתקלתם בזה בטח, אם זה רעיון טלפוני, מצולם, רעיון בזום, רעיון פרונטלי. בכל רעיון כזה המעסיק חייב לשים דגש על כל מיני דברים שונים. קודם כל בהקשר של הרעיון הטלפוני, לצערי אין כזה דבר כל כך בישראל לתאם שעה לרעיון טלפוני, זה לא כל כך מקובל. פשוט מתקשרים אליך, שואלים אם יש לך כמה דקות פנויות, ומשם נכנסים לשיחה שיכולה גם לקחת חצי שעה, בזמן שאתה אולי בעבודה, ואולי יש עוד 5 מקומות שמתקשרים אליך לרעיונות כאלה, ואתה צריך איכשהו למצוא את הזמן לכל הדבר הזה, זה נורא נורא מקשה. אז ארגונים שיכולים להרשות לעצמם מבחינת הכוח אדם והמשאבים שיש להם, ממש לתאם שעה לרעיון טלפוני, בהנחה שזה רעיון מעמיק, לא שיחה של 5 דקות. זה מאוד מאוד יקל עליהם להגיע לעובדים המתאימים, כי המון אנשים נופלים רק על זה שהם פשוט לא מצליחים לתקשר איתם בטלפון בשעות שהן נוחות. וזה באמת לא כל כך קשה לעשות את זה, פשוט לסנכרן שעה שמתאימה לנו לרעיון הטלפוני, לקבוע את הדבר הזה מראש, במקום להיות חתול ואכבר ו... לייצר פה איזשהו טלפון שבור כזה. גם בהקשר של הרעיון המצולם, אני אסביר שנייה למי שעוד לא נתקל או לא מכיר, רעיון מצולם זה קצת כמו רעיון בזום, אבל אין לנו בעצם אף אחד בצד השני. אנחנו מקבלים קישור לאיזו מערכת שמקפיצה לנו כל מיני שאלות גנריות כאלה מרעיון עבודה, בדרך כלל יש לנו איזה טיימר כזה, כמה זמן לענות, כמה זמן מוקצב לענות לכל שאלה. וזה נשלח, ובסיום הרעיון זה נשלח ההקלטה הזו לחברה והם בוחנים את המועמדות שלנו. זה פשוט בא לשמש כאיזשהו שלב סינון ראשוני כזה, בדרך כלל זה מחליף את הרעיון הטלפוני כדי לחסוך עבודה לחברה כשיש המון המון מועמדים. קצת בהקשר של מה שדיברנו קודם על כל על הנושא של האוטומציה, יש הרבה מועמדים שלא מתחברים לנושא הזה, שזה מרגיש להם מאוד רובוטי ומאוד קר, ויש הרבה מועמדים שדווקא מאוד רואים את הערך בזה, כי הם יכולים מתי שבא להם לעשות את הרעיון הזה, אם בא להם גם ב-2 בלילה, זה נורא נורא נוח, זה קצת יותר קל להתכונן לזה מראש, כי סך הכל השאלות הן שאלות די בסיסיות ונפוצות כאלה של רעיון עבודה, אז יש מועמדים שזה יתאים להם ויש מועמדים שפחות. מה שכן חשוב בהקשר הזה, זה לאפשר למועמדים שלא רוצים לעשות את הרעיון הזה, כי זה רעיון מצולם והקונספט הזה לא כל כך מתאים להם, לעשות רעיון טלפוני במקום זה, כי שוב, אנחנו לא רוצים לפספס מועמד שיכול להיות עובד בעל ערך משמעותי לחברה שלנו, רק על זה שהוא פשוט לא מתאים לו הקונספט הזה של הרעיון המצולם, ובסך הכל זה לגיטימי, כאילו לא לכולם הדבר הזה מתאים. עכשיו, גם כשאנחנו עושים רעיון בזום, רעיון שהוא באמת מול איזשהו בן אדם שיושב מול המועמד, אני תמיד מדגישה לסטודנטים שלי, כשאתם עושים רעיון בזום, אתם מתכוננים לזה כאילו כמו רעיון רגיל, שיהיה מאחוריכם רקע מכבד, איזשהו רקע ניטרלי, שישמעו אתכם טוב, יראו אתכם טוב, לא לעשות את זה בזמן נסיעה או כל דבר כזה, ולצערי, אנשים מהצד של המראיין, מהצד של המעסיק, לא תמיד מקפידים על הדברים האלה, יש מראיינים שגם עולים כשהם בזמן נסיעה, ושלא שומעים אותם טוב, ואין קליטה, וכן הלאה וכן הלאה. אז ככל שאנחנו יכולים לשלוט בכל הבעיות הטכניות והטכנולוגיות האלה, מה שכן בשליטה שלנו, אנחנו חייבים לכבד את הזמן של המועמדים שלנו, כמו שאנחנו מצפים שיכבדו אותנו,
עושים רעיון בסיטואציה שנראית מקצועית, ששומעים אותנו טוב ורואים אותנו טוב. וברעיון הפרונטלי, הסיטואציה הכי אהובה עליי, כי היא כל כך כאילו רגישה להרבה אנשים, והיא מעוררת מלא מלא אמוציות ובצדק. ברעיון הפרונטלי אנחנו חייבים לשאול את השאלות הרלוונטיות, זאת אומרת לא לגלוש לשאלות שהן פולשניות מדי, שהן לא חוקיות על אחת כמה וכמה, באמת לגעת בדברים הרלוונטיים, ופה יש לנו כל מיני סוגים של מראיינים, אני מאוד מתחברת לסוג הזה של אנשים שבאמת שואל את הדברים בצורה שהיא נעימה, ומתוך מקום של קצת יותר לנסות להתחבר למועמד, כי בצורה של להלחיץ אותו וליצור איזושהי אווירה שהיא אפילו קצת מאיימת, אנחנו הרבה פעמים לא נקבל אפילו את המידע הכי אותנטי. אנחנו סתם יוצרים פה איזושהי סיטואציה שהיא לא נעימה לצד השני, ומכניסה אותו לאיזושהי מגננה כזו. ברגע שאנחנו שומרים על גישה שהיא יותר נעימה, קודם כל המועמד יוצא בתחושה די טובה מהרעיון הזה סביר להניח, ואנחנו גם באמת מצליחים ככה להיכנס איתו לאיזשהו מקום קצת יותר אמיתי, ולקבל את המידע שאנחנו רוצים. עכשיו, עוד דבר שהוא לא פחות... רינת? טניה, כן. בדרך כלל יש יותר מרעיון אחד, הרבה יותר, ואנחנו יודעים שאת נחמדה, אבל לא כולם כמוך, ואפילו גם אם זה עובר בשלב הראשון, הרבה פעמים אני נתקלתי ברעיון מקצועי שהלך פחות טוב, איך בעצם אם אנחנו מדברים על מיתוג, כן? כל מי שמרעיין מועמד הוא הפסד של החברה, הוא מדבר את המותג של החברה. ודיברנו על של מי התפקיד בעצם להעביר את המסר של המותג. ולדעתי הוא לא מתחיל ונגמר איפשהו במשאבי אנוש. לדעתי זה משהו שצריך לחלחל לאורך כל הדרך הזאת של גיוס עד לעובדים. איך את רואה את זה קורה? כי עד היום לא ראיתי שזה קרה, לא ממש מכשירים, אפשר להגיד, את האנשים שמראיינים, איך לדבר את החברה, איך לייצג את החברה. פעם אחת עשו לי רעיון שהוא הצליח עם בחורה ממשאבי אנוש, שהייתה סופר נחמדה, אבל כשראינו, והיא דיברה איתי בטלפון, ואחר כך היה לי רעיון בזום מקצועי. מה זה פחות נחמד? הבחור שכב במיטה כשהוא דיבר איתי. וואו, זה רמה קיצונית. ואמרתי, לא משנה מה, אני לא ממשיכה עם המקום הזה, וכשהיא התקשרה אני שיתפתי אותה בזה. ובאמת יש פה בעיה מסוימת. נכון. נכון, מסכימה איתך. קודם כל זה משהו שצריך לחלחל חד משמעית לכל העובדים, וגם לא רק העובדים שמראיינים אותך והם איכשהו מעורבים בגיוס, אפילו ברמה של הפקידה, כאילו, אתה נכנס למקום ונגיד העמדה של הקבלה לא מאוישת, אין שם אף אחד שמקבלת את הפנים שלך, משהו לא מרגיש נעים בסיטואציה הזאת. זה לגמרי צריך לחלחל לכולם. מה שאת אומרת זה בדרך כלל נובע מזה שיש מנהלים מקצועיים שהם מראיינים, והם פשוט לא אנשי משאבי אנוש, הם לא מהתחום הזה, אין להם כל כך נגיעה באבחון חוץ מהרעיונות האלה שהם עושים, אלא הם באמת יותר מתעסקים בפן המקצועי, ולכן לא תמיד הם כל כך חזקים ביחסי אנוש. למרות שזה לא מצדיק את החוסר המקצועיות של לעשות רעיון מהמיטה, אין ספק. צריך להכשיר חד משמעית צוותים שמראיינים יותר לעומק על דברים כאלה, להעביר להם בתור התחלה את הדגישים היותר בסיסיים של באיזה תפורה אנחנו מבצעים רעיון, איפה אנחנו צריכים להיות, איך להתלבש, וגם איך לדבר באמת, איך לספר על החברה, איך לשווק את הדברים. ברור שחייב להיות איזשהו רעיון עם מנהל מקצועי, ולא כל הרעיונות עם אנשי משאבי אנוש, כאילו זה לחלוטין מובן ולגיטימי. אבל כל בן אדם שעושה רעיון ופוגש את המועמד באיזשהו שלב, הוא לחלוטין שגריר של החברה הזו, כאילו אין בזה שום ספק. אז ברמה הבסיסית של להכשיר אותם, להראות, ממש להראות אפילו בעיניי את ההשלכות של הדבר הזה, יש המון סרטונים על הדברים האלה, אם מספיק נראה עוד אחד על זה תכף. באמת פשוט להבין כמה הדבר הזה משפיע על החוסר הצלחה של גיוסים בחברה אפילו בהיקף הזה. האם אנשים שלומדים גדיר, אני לא שומעת אותך כל כך. ממש חלה. רק תיזהרי באוטו. אנשים שלומדים משאבי אנוש, הם בכלל עוברים קורס עם כזה כאילו, מה שאת אומרת, בעצם זה שיווק, כאילו מיתוג. נכון. הם עוברים קורס כזה.
בדרך כלל זה לא איזשהו נושא שנכלל בלימודים, וכמו שאמרתי מקודם, את צודקת, זה באמת כל העולם הזה של המיתוג מעסיק והחשיבה השיווקית הזאת בתוך משאבי אנוש, זה משהו יחסית חדש, זה לא היה כל כך במודעות עד לא מזמן, אבל בהחלט צריכות להיות יותר הכשרות בהקשר הזה, כי כמו שאמרתי בהתחלה, זה משהו שהוא לא, גם אם יש תפיסה כזאת שזה יותר שמור לארגונים המתקדמים ולחברות הייטק וסטארט-אפים וכאלה, זה משהו שחייב לחלחל לכל ארגון, כי בסוף זה דברים שמבזבזים להם כספים בזמן משמעותי על הגיוסים הלא מוצלחים שלהם, בגלל מיתוג מעסיק שפשוט לא נעשה כמו שצריך. אני מסכימה שזה חייב להיות חלק מההכשרה, אם זה או בצורת הלימודים, או בצורת הכשרה כחלק מהתפקיד, חפיפה. ואני חושבת, עכשיו זה נהיה עוד יותר רלוונטי, כי למרות שיש כל כך הרבה אנשים שמחפשים עבודה, יש גם יותר מקומות שצריכים אנשים, ובעצם יש פה מצב שהמעסיק צריך להתאמץ יותר כדי להיות אטרקטיבי למועמדים. אבל מה שמצחיק זה שגם הרבה פעמים לא חייב להיות איזה מאמץ מטורף בצורה של גם אם זה השכר או תנאים או כל דבר כזה, זה יכול להיות הדברים הבאמת בסיסיים האלה של איך התייחסו אליי כשבאתי לראיון, איך ענו לי על השאלות, איך סיפרו לי על החברה, כאילו זה באמת לא מצריך יותר מדי. אני חושבת שהנושא הזה בכלל צריך לקבל איזשהו פורמט מסוים, כי עד עכשיו זה היה ככה, טוב, בוא נעשה את זה. אבל באמת זה כבר לא ככה, וגם המועמדים יש להם דרישות, הם באים, האם אפשר לעבוד בצורה היברידית, האם יש לכם את זה, וזה כבר לא יכול להיות על הדרך, אני זוכרת כל פעם בצוות שלנו, טוב, מי הולך לראיין עכשיו את זה, מי הולך, זה כאילו היה כמו פעם ש-QA, כל אחד חשבו שיכול לעשות, ואחר כך הבינו שזה מקצוע שצריך להיות. אז גם זה, אני חושבת שקורונה דווקא שמה את התחום הזה במצב, היא חשפה את כל הכשלים האלה, ובעצם כמה יש דברים שצריכים להתעמק בהם וללמוד ולעשות אותם בצורה מקצועית, כי כמו שאת מדברת, זה לא רק להביא בן אדם, זה גם לשמר אותה, אבל זה גם מדבר על החברה ועל המותג שלה ועל השיווק שלה, ואנחנו גם מדברים על זה שיש עניין של קהילות, שאנשים רוצים להרגיש שיש להם השפעה ותרומה באותו ארגון, לא משנה באיזה צד הם נמצאים כלקוח שקונה את המוצר או כלקוח שבונה את המוצר. אבל באמת זה הרבה יותר נהיה ברמה של פרט, ומה הוא חושב, גם זה שהוא יכול לכתוב על החברה ברשתות החברתיות, כל מה שהוא חושב. אז לדעתי זה צריך לבוא מעל משאבי אנוש, ברמה מעל שצריכה לחלחל את הפרימה. זה צריך להיות פונקציה שהארגון לחלוטין מבין את החשיבות שלה ברמה של ההנהלה הבכירה יותר, מסכימה איתך. גם פה אנחנו באמת מדברים על זה הכי על קצה המזלג, כאילו זרקתי לכם בהתחלה מה זה EVP ואיך לחשוב על הצעת ערך, אבל זה באמת לא כל כך פשוט, זה דברים שמצריכים גם הרבה מחקר והרבה תחקור של העובדים שיש לנו ושל הגיוסים שעשינו עד עכשיו, זה לגמרי תפקיד בפני עצמו, אם לא תפקיד של כמה אנשים. זה לא digital transformation, זה כבר Human Resource Transformation. כן, לגמרי. ואת מקבלת עכשיו יונתן שרצר שמצטרף אלינו. את מכירה את יונתן שרצר, נכון? כן. כתבתי לו הודעה שהוא חייב להתחבר, כי את מופיעה. אבל אנחנו לקראת הסוף, אם נוכל להתחיל ככה 15 דקות. נרוץ על זה לגמרי. תודה. בטח. תודה על התזכורת. אז אני פשוט יכולה להישאר פה לדבר על עוד שעות. גם אנחנו, אבל בעיות שלי. כן, אנחנו נעשה לך עוד מפגש, אל תדאגי. תודה. אז כן, אז באמת זרקנו פה את הקטע הזה של להגיע למקום ולא יושבת פקידה בעמדת קבלה, זה חלק מהעניין של לא לזלזל בתפורה, אני רוצה להגיע לשם, לראות שמקבלים את הפנים שלי כמו שצריך, שהמשרד נראה אסתטי, מסודר, נקי, ואיך הוא נראה, איזה סוג של תמונות יש על הקירות, איך המקום מרועץ, זה גם משהו שמספר לי המון המון על המקום. מעבר לזה, משהו סופר חשוב שהרבה ארגונים חוטאים בו, זה לעשות איזשהו תאום ציפיות ולתת למועמד גם תחושה של שקיפות וודאות. זאת אומרת שאם התהליך מיון הזה הולך להיות ארוך והולך לכלול המון המון שלבים,
אז אנחנו נסביר את זה בהתחלה, לא לכולם זה יתאים, יכול להיות שיהיו אנשים שיסירו מועמדות בגלל זה, ובואו נמנע את התהליך המיותר הזה מראש. ואם אנחנו רואים שהתהליך נורא נורא מתעכב, היינו אמורים כבר להחזיר תשובה למועמד, וזה ייקח לנו עוד שבועיים נניח, תרימו טלפון, תתנצלו על העיכוב הזה, כאילו תאריכו את הזמן שלו ותכבדו את זה, וקחו בחשבון שבשבועיים האלה הוא יכול להיעלם גם לארגונים אחרים שיותר יכבדו את הזמן שלו. זה משהו שאנחנו חייבים לעשות בתהליך ולהראות את הערכה הבסיסית הזאת למשאבים שהמועמד כבר השקיע בנו. חוץ מזה, לנסות להימנע מלטרטר מועמדים שלא לצורך, זאת אומרת, אם אפשר לצמצם מבחני מיון, משהו שהוא לא באמת קריטי לבחון אותו, או לאחד אותם ליום אחד, או לאפשר למועמדים לעשות חלק מהשלבי מיון מהבית, מהמחשב שלהם, כמה שפחות להקליל את הדבר הזה על אנשים, כי בסופו של דבר רובם אנשים עובדים, הם מתמיינים לכמה מקומות בו זמנית, שוב, אנחנו חייבים לכבד את הזמן שלהם, ולא לצאת מהנחה שאנחנו הארגון הכי מקודש בעולם והיחיד שקיים. ולשלוח משוב למועמדים שדחינו, למועמדים שפסלנו אותם. המון ארגונים לא עושים את זה. בעיניי, משהו כמו יומיים, שלושה אחרי שפסלנו מועמד, חייב לשלוח לו משוב. פסלנו מועמד, הכוונה אחרי איזשהו תהליך, לא אחרי שהוא שלח קורות חיים ושם זה נגמר. לשלוח לו איזשהו משוב ולראות איך היה לו כל התהליך הזה, איך הוא שמע עלינו, עד כמה היה לו קל למצוא מידע עלינו, עד כמה נעים ומקצועי היה תהליך המיון הזה. אם יש משהו שהוא ממליץ לעשות אחרת, אם הוא ממליץ לחברים להגיע אלינו. מאוד יכול להיות שאנחנו נקבל פה תשובות שהן מאוד אמוציונליות כאלה והן לא באמת מציאותיות כי סתם הבן אדם כועס שהוא לא יתקבל, אבל גם מאוד יכול להיות שנקבל תשובות שבאמת יעזרו לנו לשפר את הדברים ונוכל ללמוד מהם ולהסיק ממסקנות לתהליכים הבאים, ולכן זה משהו שבאמת חשוב לעשות, ובאמת זה כמה ימים בודדים אחרי שהבן אדם קיבל את התשובה כדי שיהיה קצת זמן ככה להתגבר על הדבר הזה ולהקל את הדברים ולענות לנו בכנות. כי הרבה פעמים גם אם מישהו נדחה ונפסל, הוא יענה על התשובות האלה בצורה שהיא מאוד חיובית, אם העברנו אותו תהליך שהוא באמת מכבד, נעים ומקצועי. ולסיום, השלב האחרון שלנו זה פשוט לקיים את ההבטחות שלנו ללקוח. זאת אומרת, עברנו את כל התהליך מיון, קיבלנו את המועמד הזה, הוא חתם על חוזה, זהו, מתחיל לעבוד אצלנו. הדבר הכי חשוב שאנחנו רוצים לעשות זה לא לזלזל ב-early adopters. אם יש פה חבר'ה שהם לא משיווק, אז אני אסביר בקצרה. כל החבר'ה האלה שעומדים בתור כזה לילה לפני לקנות אייפונים ומחכים לזה כאילו ברגע שהמוצר יוצא או כל מוצר חדש אחר, זה ה-early adopters שלנו. אנחנו לא יכולים לזלזל בהם ולהגיד, טוב, הם כבר פה, הם יקנו את זה בכל מקרה. לא, אין כזה דבר, זה שהבן אדם כבר יתקבל והתחיל לעבוד אצלנו. זה בדיוק השלב שאנחנו צריכים לשמור על הרושם הזה ולהמשיך לשמר אותו ולתחזק אותו, כי דווקא הימים הראשונים האלה הם הכי קשים להרבה אנשים, הם צריכים איזושהי הסתגלות והם צריכים רגישות מהצד של ההנהלה. אז לקחת את הימים האלה באמת ברגישות, בסבלנות ובסובלנות, להבין שלרוב האנשים הם צריכים זמן להסתגל, הם לא בדיוק מתנהגים עכשיו כמו עובדים שהם יהיו כשהם יהיו ותיקים יותר, ואנחנו צריכים ככה לכבד את הזמן הזה. כמובן לצד כל התופסיאדה שאנחנו עושים, למלא את כל התפוסים הראשונים שצריך, להסביר להם כל דבר, זה לא בא על חשבון קבלת פנים, שילוב של העובד החדש הזה בצוות, להכיר לו את כל האנשים, גם אנשים שהם לא בהכרח בצוות או במחלקה, אבל שהולך להיות לו איזשהו ממשק עבודה איתם, חייב להכיר את כל האנשים שסביבו, ולהסביר לו בבירור מה תוכנית החפיפה, מי החונך שלך, אם יש כמה חונכים שהם מתחלפים, להכיר את כולם, להכיר את כל האנשים שהולכים לחפוף אותך. לדאוג שתהיה איזושהי זמינות ונגישות של המנהל האישי, שהוא תוך כדי החפיפה בודק עם אותו עובד חדש, איך הולך, אם יש משהו שחסר לך, משהו שאתה מרגיש שאתה עוד לא מספיק למדת, לא מספיק בקיבו, ולא פחות חשוב מכל הדברים האלה, איך אנחנו מתנהלים סביב טעויות ותקלות שאנחנו עולים עליהן בתהליך הזה. אם יש לנו למשל עובד שסיים את תהליך החפיפה, התחיל כבר לעבוד עצמאית, מפה לשם פתאום גילינו שהוא לא יודע לעשות משהו, חלק מאוד אינטגרלי בתפקיד, הוא טוען שהוא לא למד את זה, אולי החופף שלו טוען שהוא למד את זה והוא שכח את זה, לא ברור לנו מה קרה פה, אבל אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מתנהלים בסיטואציה הזאת, אם אנחנו ישר ננזוף בו, או שאנחנו רגע נעצור ונתעכב איתו ללמד אותו את הדבר הזה, או שאנחנו ישר ננזוף בחופף, זו איזושהי סיטואציה שאנחנו צריכים להבין כארגון מה הגישה שאנחנו רוצים לשדר בה, גם כדי לשמר את העובד הזה, וגם כדי באמת לתת פה איזושהי תחושה של, אוקיי, אתה צריך לדעת את הדבר החשוב הזה, אבל אנחנו גם כן מאפשרים פה מקום ללמידה, בעיקר כשאתה חדש, וברור שזו סיטואציה שהיא רגישה. ובסוף, משהו שהוא יותר לצורכי הארגון עצמו, אבל סופר קריטי, לעשות באמת מעקב ברמה הכמותית והאיכותית אחרי הצלחת הגיוסים.
כמה זמן לקח לנו לסגור את המשרה הזו, דרך איזה מקורות רוב המועמדים שגייסנו הגיעו אלינו, ממש לעשות איזשהו סקר שככה מאחד את כל הנתונים האלה ומזה להסיק את המסקנות שלנו. כאן אנחנו בהחלט יכולים להשתמש גם במשובים שדיברתי עליהם מקודם, ומזה להסיק את המסקנות וליישם את זה בתהליכי הגיוס הבאים שנעשה. עינת, השלב הזה ממש ספג ביקורת קשה בשנה האחרונה. השלב של הקבלת עובדים חדשים. כן, אנשים גם אחרי שהתקבלו, לא היה קבלת פנים, לא היו פנים, הכל היה על הפנים. אני לא יודעת אם הפיקו לקחים, אבל... לא כולם הפיקו לקחים, וחלק הפיקו לקחים ואין להם זמן או משאבים או רצון מספיק ליישם את הלקחים האלה לצערי. גם בעבודות שהם, מהבית חייבת להיות איזושהי השקעה, זאת אומרת רק מהבית חייבת להיות איזושהי השקעה בלהכיר את המועמד, גם בשביל שהוא יכיר את המקום, אבל גם כדי שהמקום שהמעסיק יכיר אותו. אפילו ברמה של פגישות בזום, של להשקיע איזשהו זמן בהיכרות עם הצוות, לא הכל זה רק מקצועי ועבודה ונטו הדברים האלה. וכן, זה משהו שבתקופה של הקורונה והזום והזה, הרבה ארגונים מאוד מאוד זמחו, וחבל שזה ככה. זה ממש יונתן, ממש. עכשיו שאתה פה, ננצל אתך בכמה דקות, איך הארגון שלך התמודד עם זה, עם השלב הזה? עם השלב של מה? של איך לקלוט עובדים בתקופה של הקורונה? קבלת פנים, אחרי שגייסתם. איך בעצם... הסוגיה של הגיוס עובדים בתקופת הקורונה, אז קודם כל היה לנו מעט מאוד גיוסים בפיקים, וכשכן קלטנו עובדים, מאחר ויש לנו אחוז גבוה של עובדים בצווארון כחול, אז זה באמת לא כל כך היה רלוונטי עניין העבודה מהבית, זאת אומרת, לא קרה לנו בתקופה של הקורונה קליטה של עובדים למצב אוטומטי של עבודה מהבית. זאת אומרת, זה פשוט לא קרה לנו, כאילו, בתקופה הזאת. וגם אם זה היה, זה היה חצי היברידי, ובכל זאת אלה שחדשים יותר היו בעבודה, אז כמעט לא נדרשנו באמת לסוגיה הזאת. אבל אין ספק שכל הנושא הזה של עבודה מהבית, בייחוד במקומות שעברו לזה בפול בלון עבודה מהבית בתקופת הקורונה, אני מכיר את זה הרבה מחוויות אותם של אנשים שאני מכיר, הוא מאוד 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 קשה. זה המון עמימות בכניסה לתפקיד, המון קשיים חברתיים, כל החיבור לארגון הולך ויורד, זה מאוד מאוד קשה בתקופה הזאת. גם לא תמיד יודעים איך לפנות לארגון, אותו בן אדם החדש, לא תמיד יודע איך לפנות, באיזה ערוצים, עם מי הוא מתקשר איך, מה הנוהל המקובל, לא כל החברות גם הוציאו איזשהו נוהל מסודר. והרבה פעמים אנשים ישבו לבד בבית ותראו מה הם עושים שם במקום הזה. בהקשר הזה לדעתי להרבה חברות שעושים אונבורדינג מסודר, ממילא הרבה מהדברים האלה קיימים, זאת אומרת למשל אצלנו, כל התהליך של נגיד המידע, מי אתה פונה במה, הגדרת התפקיד, זה דברים שעובדים גם הרבה לפני הקורונה היו מקבלים, על אחת כמה וכמה אנחנו נותנים את זה עכשיו, אז זה מאוד תלוי בארגון. בהרבה ארגונים הדברים האלה ממילא מורה מסודרים בפורטלים, באפליקציות ארגוניות, בחוברת קליטה, זה קיים, זה משהו שהוא קיים בארגונים המסודרים. אני אומר שגם אם התהליך הזה באמת מסודר, כמו שאמרתי מקודם, השגרה השוטפת של להתחבר לצוות ולארגון זה מה שבאמת הולך לאיבוד בהקשרים האלה. דני, אל תשכחי שיש תעשיות שלמות שלא עברו לעבודה מרחוק, שנשארו בעבודה פיזית, ולגביהם זה נשאר work as normal, ולגבי אלה שעברו לעבודה מרחוק, כולל חברות ענקיות, אנחנו עובדים מאוד קרוב עם טויוטה, לגבי חברות כמו טויוטה, גדולות מאוד, שעברו באופן מלא לעבודה מרחוק, אז כמו שאתה אמרת, זה עבר כמעט סימלס, הם עברו, הם היו מוכנים, היה להם את היכולת, והם עובדים בצוותים ממילא, והם עברו, והם גם לא מתכננים כל כך מהר. אני כרגע סיימתי שיחה עם המנהל הבכיר שאני עובד איתו,
אין להם שום כוונה בזמן הקרוב לחזור לעבודה פנים אל פנים, אסור להם בתקופה הקרובה לעשות את זה, וזה טבעי לחלוטין. גם אצלנו אנחנו נשארים מרחוק, למרות שחלק מהעבודה שלנו עוברת לפנים אל פנים. יעל. דבר טוב. סליחה, מיכל. יעל, את לא הולכת בלי לשאול שאלה. אני ממש חייבת לנתק, מחכים לי. שעות קשות. טוב, נדבר בפרטי. תודה. אולי עצור. באמת נתקרב לסיום. אני אדלג ברשותכם על התמונות הנחמדות האלה, כי נראה לי שלא מספיק את זה, אבל אני אגיד בקצרה שזה נושא שהוא באמת, בעיניי הוא סופר חשוב, לא רק למעסיקים, גם למועמדים, גם לעובדים מן המניין, גם כעובדים שבכלל לא קשורים למשאבי אנוש ואין לנו חלק בגיוס, אנחנו יכולים להעביר המון המון מסרים למועמדים שמגיעים למקום הזה, לעובדים הפוטנציאליים, וגם אנחנו יכולים לקחת יוזמה ולהשפיע על המיתוג של המעסיק הזה, כי בסופו של דבר לטווח הארוך זה גם יכול לשרת אותנו בקורות חיים שלנו וברזומה של המקומות שעבדנו אצלם. אז גם מי שאין לו חלק בדברים האלה, אל תעשו ככה לקחת דברים שראינו פה במצגת ו... להעלות את זה כאיזשהם יוזמות קטנות של איך אנחנו יכולים לשבר את המיתוג של העסק הזה אפילו ללא עלות, כי שוב, הדברים האלה אפילו הרבה פעמים לא תמיד מצליחים משאבים מטורפים ואיזושהי השקעה רצינית. אז קחו לתשומת לבכם. ואם למישהו יש עוד שאלות אחרונות, אז אני עוד פה. בשמחה. יש לי הערה. ואת התחלת. בסדר? את רוצה לעצור את השיתוף, שנראה, נעשה כמה דקות. בטח. תראי, את התחלת, את אמרת שיווק, מיתוג, את התחלת, בסדר? אז אני אמשיך את העניין הזה. אם אנחנו מדברים על המושגים האלה, צריך לבנות את זה בשפה השיווקית, במודל השיווקי הבסיסי כמו משפך, אוקיי? אז אם עושים את זה באמת שיטתי, כל עובד שנכנס לחברה, לא משנה באיזה תפקיד, ועובר במשפח ומגיע למצב שהוא טוב לו בחברה, הוא זה שיביא את האחרים לשם. אז אנחנו בכלל מגיעים למודל של משפח מעגלי וגרוס הייקינג וכל הדברים. באמת, זה שוב חוזר לזה שאם אנחנו, רוצים לעשות את זה כמו שצריך, זה לא משהו שכבר רק משאבי אנוש מטפלים בזה. זה מתחיל או... מתוך עובדים. כל החברה צריכה להבין שהיא מפעל של בני האדם והיא מורכבת מבני האדם, וכל אחד, לא רק זה שמגייס, הראש צוות, העמיד בצוות, הממשקים שלי ללמוד צוותים אחרים, כולנו עובדים על המותג של החברה ושיהיה לנו טוב שם. נכון. חד משמעית, זה משהו שבהחלט כל העובדים מהחברה מעורבים בזה. יונתן, איך אתה מכניס את העניין של השיווק והמיתוג לתוך הקורס שלנו? אתה על מיוט. לעשות על מיוט, כן. מה, הפעם איך אני מכניס את העניין של השיווק והמיתוג לקורס שלנו? מה, של השיווק ומיתוג מעסיק? לא רק מעסיק, של הארגון. אנחנו לומדים עכשיו עם יונתן... זה נושא שאת יודעת, יש לי הרבה מה להגיד עליו, אבל זה פחות בסקופ של הקורס. אבל אתה בהחלט רואה את זה כשני תחומים שמתחברים? שיווק, מיתוג ומשאבי אנוש. חד משמעית, חד משמעית. זה גם הרבה פעמים, קודם כל, אחד מנגיד שלושת ממשקי עבודה הכי גדולים שיש לי בארגון הם... זה מחלקת השיווק, יש המון המון דברים שאנחנו משתפים פעולה איתם, אם זה עולמות ההדרכה ואם זה עולמות של, נגיד, למשל סתם דוגמה, כל מה שקשור לתקשורת פנים ארגונית, שעושים איזשהו סתם כנס של הארגון, יש שני, זה כמו משפח ענקי של מצד אחד מגיע הזווית של השיווק, מצד שני מגיע הזווית שלנו של איזה מסרים אנחנו רוצים שהם ייצאו, איך אנחנו רוצים שהם יהיו מעוצבים, איזה חשיבה אנחנו רוצים לעשות. זה יכול להתחיל בנראות של המקום, להסתיים בתכנים ובדברים, ואיזה מסרים ייצאו משם על הלקוחות. זה שני עולמות שהם מאוד מחוברים, וגם לא סתם אגב,
זה כמו כאלה שני מעגלי ון, התקשורת הפנים ארגונית, אנשי השיווק. זה מה שאמרתי בהתחלה, רינת. בדיוק מה שאמרתי בהתחלה. יש קשר הדוק, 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 בין שני העולמות האלה, לעולם התקשורת הפנים ארגונית, זה חיבור בין השיווק לבין משאבי אנוש. ימי קליטה שאנחנו עושים לעובדים חדשים, השיווק מרצים שם ומספרים על הארגון. הם אלה שעושים, מביאים את הסרטונים הכי מגניבים שלהם, הם אלה שעושים את זה. מדהים. לגמרי, לגמרי. זה שיווק הוא חלק אינטגרלי שהולך איתי. זה הולך יד ביד, ממש. והמון דברים. טוב, אז בסבב הבא אתה מכניס מילה שיווק לתוך הכותרת של הקורס שלך. ניהול שינוי ארגוני שיווקי בטרנספורמציה דיגיטלית, נכון איה? מה את אומרת? אני אומרת שאנחנו מרוצים מהקורס כמו שהוא בינתיים. אין, זה לא השם, זה התוכן, זה היונתן. זה לא מקום כנראה לעלות ששתכן לא הייתן בשיעור האחרון שלי. סליחה, הייתי. קודם כל היינו. הייתן בזום, מה שנקרא. זה לא נחשב מבחינתך אם לא מגיעים לכיתה, אני מבינה. של החתונה שלך הגיעו לזום, האורחים. אני אדאג, אני אדאג להזמנה לזה. סתם, סתם, הכל בסדר. טוב, אני ממש שמחה, רינת, שדיברת על זה. זה האמת שילוב שלא מדברים עליו. אני פעם ראשונה שומעת מישהו שמכניס את המילה מותג ושיווק לתוך העניין הזה. ואני ממש שמחה שיונתן הצלח להתחבר אלינו. זה שיח שחייבים להמשיך, חייבים ללמוד ולהמשיך ולהטמיע, וכל ארגון, כל ארגון, אם הוא יבין, כמו שמבינים שטרנספורמציה דיגיטלית זה חלק, מזה, גם זה חלק, מזה, מאותו סיפור אולי אפילו. בהחלט. אז תודה רבה. כמו כל דבר, הצד הראשון זה מודעות לבעיה. לגמרי, וצריך אנשים היצירתיים שיודעים לחבר את שני העולמות האלה. אז טוב שיש לנו אותך בקריה, טוב שיש לנו את יונתן שמלמד אותנו. תודה לסרי, לגדיר, לאיה, שסוף סוף התחברה תחת השם האמיתי שלה, וקובי מלכה ועוד של נוי אייפון. אז אנחנו שמחים שכולנו היינו פה. תודה לכולכם. נפגש במפגש הבא. לגמרי. לילה טוב. אני תודה לך. תודה רבה, גזרינת. תודה. ביי ביי. ביי, לילה טוב. לילה טוב.